לגן החיות הגיע עדר של אנטילופות מסוג קודו הניאלה. בינתיים הגיעו אל הגן רק נקבות, אך בעתיד הצטרפו אליהם הזכרים המרשימים בעלי הקרניים המקופפות לאחור. עדר הנקבות השוכן מאחורי הקלעים הספיק להפתיע את המטפלים באופר חמוד ומפוספס, הירושלמי הראשון שבעדר. הקודו חיים באזורים גבוהים ומיוערים במזרח ובדרום אפריקה, שם הם מיטיבים לטפס ולפלס את דרכם בסבך הצמחייה. לאחר הצטרפות הזכרים, יועבר העדר אל החצר האפריקאית והתרגל בהדרגה לשכנים החדשים. למעלה מ-30 ברבורים שחורים חיים ומקננים באגם עופות המים שבגן החיות. קרוב אליהם, מעבר לגדר, שוכן אונו, ברבור לבן יחיד, עד שלאחרונה, לאחר חיפושים רבים, הגיע לגן החיות קבוצת ברבורים לבנים, הדורים ויפים, ששוחררו בהדרגה באגם עופות המים. שחרור הברבורים עבר בשלום, והם שהגיעו מאירופה חגגו בשמש הסתווית. הצופים מהצד מתקשים להבחין בין הברבור הוותיק לבין העולים החדשים. והכי חשוב, אונו, הברבור הלבן, כבר לא לבד. לאחרונה הגיעו אל האקווריום שני דיירים חדשים, שני צבי ים ירוקים שהגיעו מהמרכז להצלת צבי ים של רשות הטבע והגנים במכמורת. שני הצבים הירוקים הם קטועי גפה קדמית, כחלק מתהליך ריפוים מפציעות קשות בשל פסולת פלסטיק שהושלכה אל הים. הם טופלו במרכז להצלת הצבים והשכנו באקווריום עד שיוחזרו לגרעין הרביעה במכמורת, כדי לסייע בבנייה המחודשת של אוכלוסיית הצבים הירוקים, הנמצאת בסכנת הכחדה חמורה בחופי ישראל. הצבים שוחים להם יחד עם טריגונים קדי אף, סגולים ומרשימים, שגם הם הובאו מהים פצועים לאקווריום לאחר שנלכדו ברשתות דייגים. אז בואו לראות את הצבים והטריגונים, וחשוב מזה, שימרו על הים ועל ניקיונו, למען הדגים, היצורים הימיים, וכמובן למען בני האדם. מבקרים רבים באקווריום ישראל עומדים מרותקים מול תצוגתו של התמנון הקרוי פנחס. שמו של התמנון מתאר את 8 זרועותיו בעלות כפתורי הצמדה, המסייעים לו בעת תנועתו, ובעזרתם הוא יכול אף לטעום מתרפו. תנועתו של התמנון, שזרועותיו מתנחשלות במים, היא ייחודית בעולם החי, והעובדה שהוא בעל חיים חכם, בעל יכולת למידה, מסקרנת מאוד. פנחס הוא תמנון מצוי, הקרוי גם תמנון החוף, שחי בים התיכון, במיוחד באזורים רדודים. הוא ניזון מפרוקי רגליים, דגים ובעלי חיים אחרים, והוא בעל יכולת ייחודית לשינוי צבע, למרות שהוא עצמו עיוור צבעים. חייו של התמנון קצרים, הוא חי כ8 חודשים עד שנה. אל תחמיצו את המפגש עם פנחס התמנון והיצורים המדהימים האחרים החיים באקווריום ישראל.